בבית ניתן לשמוע את הרהורי המחשבה. הגג ממלא תפקיד הביטוי. בשנה ממוצעת בישראל קופצים יותר מ-50 מבוגרים מגג נבחר. יותר מ-35 מהם מתים. יותר מ-45 משאירים מכתב אחריהם. 5 עד 10 שלא משאירים מכתב מאופיינים בניתוק מטאפיזי מעולמות החברה השונים. הניתוק מתבטא על ידי קשיים למקם את התודעה של אדם אחר בתוך המרחב הקיומי של האדם הלוקה בתסמונת חוסר הזדהות עם הסביבה. תסמונת חהס מתבטאת ברצון להתבונן בכוכבים והזדהות עם אבק. דפוס ההתנהגות של המזדהים עם אבק יכול להיראות בהיותם נמשכים לפינות צפופות. בפינות הצפופות מתאכלסים גם חתולים שלא קיבלו את מעמדם כתושבי הבית. ומתאכלסים גם ברחובות מתחת לרכבים חונים. חתולי הבית מעדיפים את המיטה של מי שמאכיל אותם. במיטה ישנים תושבי הבית. וחלקם לא ישנים כלל, ונשארים ערים בעימותים מחשבתיים חוזרים. תקופה ארוכה של עימותים מחשבתיים חוזרים עלולה ליצור לאדם החווה אותם תסמונת חוסר הזדהות עם הסביבה. אנשים אלה נוטים לשהות בגג ביתיהם זמנים ארוכים ולחפש ביטוי משמעותי.